טוב חבר'ה, לבקשתכם, תראו לאיפה הגעתי. תראו. ביקשתם, קיבלתם, הנה. שאלתם למה אני לא מגיע לחבר'ה הטובים? הגענו. דניאל, יש קפיצה? אלוש, תגיד משהו לחבר'ה. דניאל חושש, אני עוד שנייה אראה לכם איך עושים את זה. דניאל ילד, אלוש מלמד אותו. כולם כותבים למה אתה לא הולך לחבר'ה, למה אתה לא הולך. הנה, הגעתי. הנה, דימה נהיה רציני, החליט לבוא. סוף סוף, כן. אני אומר לכם, החברים פה משוגעים, חבר'ה. מטורף. כולה מצלמה, כפרה, אל תתהפך בבקשה. נא לא להתעצבן. דניאל המשוגע. הוא פרם פה כאן. כן חמוד, אתה רוצה קלמנטינה? לא, אל תאכל את זה. אכלת את הקליפה, יא מגעיל. חזק האופנוע, חזק. הופה. טוב, אבל הבנתי מה קרה. האלה מפחידים קצת. כן, אתה בא ממש קרוב. תשמע, כשאתה רגיל גם לכלי, זה שונה לגמרי. שלי היה הרבה יותר נוח, כי הכידון גבוה. אתה החלפת כידון? כן. הופה. הנה, זה מצולם. בבקשה. בוא לקיקר למעלה. פעלולים, הנה. מה זה שמה? תשמעו, תראו איזה מסלול. כן. הקמצנים האלה, הנה, תסתכלו, הקמצנים האלה לא הביאו אותנו פעם ראשונה למסלול. הם מתקמצנים על המסלול. שייקה, אתה רואה? זה החברים שלך, שייקה. משוגע. התותח. תראה איזה רן יפה, אני עושה בקטן. יאללה, תן לנו. תן נגידו לעמוד באיזו נקודה מעניינת. בדיוק. אולי פה על הבמפים. זה מסלול קצת יותר נוח לקטנים. כן. תראה איזה מהירויות על העולם. הנה גם שמה, הבנתי, עכשיו קלטתי אחי, הנה, תסתכלו מה הוא עושה, תסתכלו, המשוגע, ככה אומרים ביידיש, לא? משיגנה. איזה יופי אחי. מה צריכים גברים, אתה מבין? מנוע חזק ושקט בראש אחי. מנוע בין הרגליים. כן, בדיוק. זה מה גברים צריכים, תאמין לי, מנוע חזק ומחייכים כמו דבילים. זהו. יופי. נגמרת? אני לא בכושר. טוב חברים, השישי היום זה אחד השישים הסבבים. ניצלתי אותו כמו שצריך. ולא כרגיל לשבת בבית. איפה לקחו אותי, תראו. מקום מגניב, עם חבר'ה מגניבים. תירשמו לערוץ של החבר'ה, חבר'ה מסבירים הרבה. אדון אלוש עושה לכם שני טכני. הופה, דניאל המשוגע. בקיצור, זה דואט של משוגעים היום. אפשר פה, אבל יש לך יותר קיר.
הופה, הופה! טוב אתה! טוב! אין, קירות הכי כיף, אני אגיד לך למה. אין לך, אתה לפלט, אין לך מה לפחד באמת. אתה רק צריך לדעת מתי לשחרר את הגז. ומה הדימוש? קטלני אחי. אולי תן לנו איזה... עכשיו אני... דניאל, כפרה, עוד אחד כזה רק כשאני למעלה. הוא רוצה להרוג אותי, הבנתי. תודה רבה אחי. תודה כפרה. ראית איפה שתי אנשים? בוא. מספיק דימה להיום, די. סומו נודניק הזה, הרוסים איפה הגיע. יאללה, בוא נהרוג אותו. לא, איך אומרים בזה? עלת חף. כל אחד עושה הצעת לחימום שלו. יעשו מכרז. זה היה אחי, זה היה. זה היה, יאללה אלוש. הנה אלוש היקר נותן לנו פה סיבוביישן. הוא לא סוחב אותו. הוא לא סוחב אותו. דניאל עשה לו עין, דניאל. עשה לו עין לאלוש. דניאל יותר קל. מטורפים אתם, מטורפים חבר'ה. בקיצור, אנחנו נבשל עם החבר'ה איזה משהו יפה בעזרת השם. בזמן הקרוב נבשל איזה סרטון ככה מהסרטים. הופה. לא סוחב למעלה. עוד מהירות. כי אני חושב מהסיבוב הזה אתה צריך כבר לתת אותה. כן. צריך לתת אותה במה נשמע. בא עם הטרקטורון, קלט שיש פה יותר משוגעים, אמר לו לא, עדיף אני אלך לפני שנהיה פדיחה. הטרקטורון אני גם עולה את זה, אגב. חושב? יהיה מוכן? או כלום. רק צריך שניים שיחזיקו למעלה. תק! טוב, היה. כאילו לא סוחב, כאילו לא סודלה. היה. בקיצור חבר'ה, יש פה כאלה וכאלה. אבל אלוש הכי חזק פה. אתה רוצה לסיבוב דימה? יאללה. חבר'ה, תבינו, באמת, הדבר הזה נראה קטן, אבל זה כלב בן כלב גדול. זה אשכרה רוצח. באמת רוצח. כאילו, וואו. זה היה טוב, תן עוד אחד אבל. כן. וואו חברים, וואו. אלוף העולם. לא, מפלצת, יעני, תבינו, קטן. קטן, אבל כמה כמו שאתם רואים. בקיצור, היום יום שישי אני מעביר אותה עם דניאל ואלוש. דקה. תירשמו לערוץ שלהם, יש הרבה חומר שם מעניין. לא בדיוק מה שאני עושה, אבל אותו אני למטה גם כן נרשום הערוצים של החבר'ה. תירשמו, תהנו. עד שיש לכם מישהו שבחינם נותן לכם חומר של חשמלי בלי פוזות. אז הנה הפרופסור אלוש, הוא אוהב לדבר על צוללות וכאלה. כנסו, פרגנו, תמסרו דש לאלוש מדימה. ואני יודע,
כמה שאתם יותר נרשמים אליו, ככה יש לו יותר חשק לעשות, נכון אלוש? אמיתי אחי. נכון. זה פידבק כאילו, אתה רואה שאתה עושה דבר נכון. נכון. דניאל, מה עם הערוץ שלך? לאט לאט. מה לאט לאט אחי? לאט לאט, תראו את הפרויקט של הטרקטורון החשמלי. או. רגע 2 קיוס 3000. הנה. תראו, יש פרק ראשון בקרוב יעלה פרק שני. אני אתייג את הערוצים של החבר'ה. כנסו, אל תתביישו, אין מה להגיד. וגם אצל דניאל בתגובות תרשמו שם דש מדימה. דש מדימה. כן. לא להתבייש חבר'ה, כאילו מה? עד שיש מישהו באמת שבחינם נותן לכם חומר. ותירשמו גם לערוץ שלי על הדרך, אני יודע מי שלא נרשם. ואוהבים אתכם. בואו נראה מה יהיה ההמשך ותהנו. הנה אלוש, אמרנו לו בוא נשים את האופנוע באוטו, הוא אומר מה פתאום? מה? הוא מתבייש. לא רוצה. תן, יאללה, תן, סע. מלא. וואלה, זה מטורף. מלא, עד 80 אתה עומד איתי. זה מטורף הבחורצ'יק עד הזה. 80? עד 80 הוא עומד איתי. תשמע, מה שכן הוא צריך קסדה, אחי, הוא חייב קסדה ומשקף, אחי. בלי משקף אפשר, לפעמים משהו עף לך לעין, ואתה... שלום. אתה בא לפה הרבה? בדרך כלל לא, אבל כשמזמינים. זה מגניב, אבל אחי, בוא הנה. תבין, טיפה גודל ובכלל, אחי, גם נוחות נהפכת להיות כיפי, כאילו. הנה, וואו. הנה. יש עוד? זהו. אחרי זאתי. סע, אחרי זאתי. הוא פה. הוא היה לא פה ופתאום נהיה פה. הופה. תשמעו, אני צלם חרא, אז ככה שאני מצטער מראש. הנה אלוש הכוכב! הופה! וואי, הוא נותן גזים ואחר כך אומר וואי. משהו של שרשרת, אלוש. נפלה? אלוש. טוב חבר'ה, אחרי שאלוש השתולל יותר מדי הנה בבקשה, אתם מבינים? קצת טיפה השתחררו הברגים. זה אנחנו נצלם בעדינות חצי, שלא תראו מה החבר'ה פה ממשיכים לעשות. דניאל, מתי הטרקטורון יהיה מוכן, דניאל? אנשים מתים אחי, שתשחרר איזה פרק כבר משהו. עוד שבועיים אנחנו... שבועיים ישראלי או שבועיים גרמני? שבוע וחצי אני מקווה שכבר נוציא משהו. בעזרת השם. כי אנשים מחכים, אנשים ישאלו. מה זה? כמה? כן, מה אתם רק זה? הרי במילים תמיד יותר קל אחי, אתה מבין? לדבר הכי קל, לשאול תגובה הכי קל, אבל... תראה את האלפים האלה. איזה? בקיץ קץ, יש פה ים של ים. ים של ים. זה לא מספיק. אתה בטוח? יהיה על זה לחץ. לא, מה? אין בעיה. מה, זה לא יותר רחב מהקליפר. רוצה לסובב את הגלגל? שלא ייתקע, כי אני זוכר. למה לי זה נתקע? זה נתקע איפה שם. לא? אולי כי הקליפר שלך גבוה? לא יודע.